המשנה במסכת אבות בפרק ה' משנה ג', אומרת הגמרא, 10 ניסיונות להתנסה אברהם אבינו. לפי רוב רובם של הראשונים שם, הניסיון הראשון היה אור כסדים בסוף פרשת נוח, למעט הרמב״ם שסובר שהניסיון הראשון היה לך לך. בעצם ישנו קשר בין שלושת הפרשיות הללו, נוח, לך לך וביירה, שהמכנה המשותף שבהם, שיש בהם ניסיונות שנתנסה בהם אברהם אבינו. בפרשת לך לך הפסוק מתחיל ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך. שואל הרבינו בחיי, בסוף פרשת נוח, בפסוק והיה מותרן על פני תרח אביו בארץ מולדתו, שואל הרבינו בחיי, הוא עונה שם, אבל הוא בעצם שואל שאלה, מי זה אברהם אבינו? ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך. אברהם? מי זה אברהם? רק ראינו בפרשה הקודמת שתרח הוליד את אברהם. זה מה שראינו. אבל אנחנו לא יודעים מי זה אברהם. היה בעצם, הפסוק הראשון של פרשת לך לך היה בעצם צריך להתחיל כמו פרשת נוח. נוח, נוח איש צדיק, תמים, היה בדורתו. אז הנה יש כרטיס ביקור, מי זה נוח? אבל אצל אברהם אין שום כרטיס ביקור. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך. מי זה אברהם? אומר רבנו בחיי, שהכרטיס ביקור של אברהם אבינו נמצא בסוף פרשת נוח. בפרק י' כ"ו כ"ז כ"ח, ויולד אברהם את, ויולד, היינו, ויחי תרח 70 שנה, ויולד את אברהם את נחור ואת הרן, וימות אברהם על פני תרח אביו. וימות אברהם אבינו. מה אומר רש"י? מה? לא, וימות הרן. וימות הרן על פני תרח אביו, אומר רש"י. מה פתאום הרן מת על פני תרח אביו? מדרש אגדה. שעל ידי אביו מת, שקבל תרח על אברהם בנו לפני נמרוד, אז שקיטט את צלמיו. ונמרוד השליך את אברהם אבינו אל תוך כבשן האש, והרן יושב ואומר בליבו, אם אברהם נוצח, אני משלו, ואם נמרוד נוצח, אני משלו. וכשניצל אברהם, אמרו לו להרן, משל מי אתה? אמר להם הרן, משל אברהם אני, כי הרי אברהם יצא חי מהכבשן. אז הרן חשב שגם הוא יזכה לנס הזה. ואז הוא אמר, כן, אני משל אברהם, השליחו לתוך כבשן האש, ונשרף, וזהו כסדין. זאת אומרת שהכרטיס ביקור של אברהם אבינו הוא הניסיון של אור כסדין, שבעצם זה ניסיון של, של מסירת נפש על קידוש השם. כמו שכתוב, שאין עושים נס, אלא למי שבאמת רוצה למסור את נפשו. וזה היה אברהם אבינו. ככה אומר הרבינו בחיי, בסוף פרשת נוח, פרק י' פסוק כ"ח. הכתוב הזה יודיע אותנו מעלתו של אברהם, שמסר עצמו למיתה על אמונת השם יתברך. ואלמלא רמז הכתוב, היה ראוי להודיענו תחילה מעלתו של אברהם אבינו והנהגותיו ומידותיו. ואת אם לא הפסוק הזה, אז היה ראוי בתחילת פרשת לך לך לספר לנו מי זה אברהם אבינו. שהרי בנוח לא בא אליו הדיבור ויאמר אלוקים לנוח, אלא עד שיודיענו תחילה מידותיו, שהיה איש צדיק תמים בדורותיו. כן? את אותה שאלה בעצם שואל בספר תולדות יצחק. יש הרבה ספרים תולדות יצחק על התורה,
הספר הזה זה היה דודו של רבי יוסף קארו, של בעל השולחן אורך. כן, כך כתוב בעמוד הראשון. הוא חיבור נפלא מלא וגדוש על חמישה חמישי תורה, מעת הרב הגאון הגדול החכם הכולל עצום ורב. כמורנו רבי יצחק קארו, דודו של מרן הגאון מרא דכולא תלמידא, תלמודא, אין העידה ראש לכל בני הגולה, החכם השלם והחסיד רבי יוסף קארו. הדוד של רבי יוסף קארו, של רבי יוסף. ספר מעולה. בפרשת נוח הוא כותב ככה, הספק הראשון, לא, בפרשת לך לך הוא כבר כותב. הספק הראשון, אחר שאברהם היה צדיק תמים, למה לא אמר ויאמר השם אל אברהם, אברהם איש צדיק תמים היה, כמו שאמר בנוח, ויותר היה ראוי שיאמר כן באברהם, שהרי שלם היה יותר מנוח, כן, יתהלך לפניי ויהיה תמים. אז אם ככה, אז אנחנו נשאל פה שאלה. אם באמת, כמו שאנחנו רואים, שההיכרות שלנו עם אברהם אבינו, זה בניסיון הראשון שאברהם אבינו עבר, שזה אור כסדים, מסירות נפש, ממש, כיפשוטו נכנס לתוך כבשן האש על קידוש השם, למה זה לא כתוב בתורה? פשוט, שאלה פשוטה. נכון שלומדים את זה מרמז, מהרן, של וימות הרן על פני תרח אביב. לומדים את זה ברמז, אבל למה לא לכתוב את זה מפורש? מה, זה פחות מהניסיון של לך לך? זה פחות מהניסיון של עקדת יצחק? אני לא יודע, אבל זה מסירות נפש למות על קידוש השם. זה לא היה ראוי שזה יהיה כתוב מפורש? ועוד, שהרי לפי הרבינו בחיי זה גופה הכרטיס ביקור של אברהם אבינו. אז שיהיה כתוב מפורש, כמו שכתוב אצל נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו. אז אצל אברהם אבינו שיהיה כתוב הניסיון של אור כסדים. זאת שאלה ראשונה. שאלה שנייה, פעמיים כתוב לך לך. פעם בתחילת פרשת לך לך, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, ופעם שנייה בפרשה שלנו השבוע, בפרשת ויירא, בעקדת יצחק. קח את בנך, את יחידך, וכולי, אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה. שואל המדרש רבה, עומר הבלוי, שתי פעמים כתיב לך לך, ואין אנו יודעים איזו חביבה, עם השנייה, דהיינו עם עקדת יצחק, או הראשונה, לך לך מארצך. ממה דכתיב אל ארץ המוריה, הווה השנייה חביבה מן הראשונה. אומר המדרש, פעמיים כתוב לך לך. אני לא יודע להחליט מה יותר חביב, מה יותר במעלה. הלך לך מארצך ומולדתך מבית אביך, או הלך לך אל ארץ המוריה, ושם ועלהו לעולה. מה המדרש אומר בסוף? עקדת יצחק יותר חשוב. למה? כי זה היה בארץ המוריה. ומיד נשאלת השאלה, נכון שלך לך מארצך ומולדתך זה ניסיון נוראי. ניסיון קשה מאוד. הרבינו בחיי אומר בפרשת לך לך בהתחלה, על הניסיון הזה של לך לך, ובוודאי זה היה ניסיון גדול שילך מארצו ממולדתו, שנולד בה, ואשר ישב בה מאז, ושם כל משפחתו ובית אביו, אל ארץ לא ידעה. הוא אומר, זה ניסיון עצום. אומרים לבן אדם, תקום, תעזוב את המקום שלך, את המשפחה שלך, ותלך לאיפה לא ידע עדיין. למקום אשר הרקע. ניסיון גדול מאוד. אבל רבותיי, זה עומד מול ניסיון של עקדת יצחק. בנך בכורך אשר אהבת את יצחק. כן. לכאורה, אבל אפשר אולי להגיד למי שאומר שהניסיון הראשון היה שהוא נפל לכבשן האש, אבל הרמב״ם שאומר שהלך לך היה ניסיון הראשון, הלך לך של עקדת יצחק היה אחרי כל הניסיונות, אחרי כל הניסים שנעשו לאברהם, אז הוא כבר סומך על הקדוש ברוך הוא, שהוא עושה מה שיביא לו, אבל לכאורה הלך לך הראשון הוא היה יותר קשה. נכון, אבל אם אנחנו באים פה לדון על עצם הניסיון, על עצם הניסיון, נכון, לעבור דירה זה קשה, לעזוב משפחה זה קשה.
אבל זה עומד, זה עומד במעלה של לקחת את בנך שחיכית לו כל כך הרבה שנים ונולד ממש בניסי ניסים ובסוף לעלות אותו לעולה, זה עומד בו, והאמת היא שגם המדרש רבה מאוד תמוע, לכאורה, כי הוא שואל מה יותר חביב, בסוף הוא אומר בגלל שעקדת יצחק זה היה בארץ המוריה, משמע שבלי זה יכול להיות שלך לך יותר חביב מצד הניסיון עצמו, לא מצד אברהם אבינו, אם היה צריך לשמוע, אם היה לו קל או לא. עצם הניסיון, עצם הבקשה, מה יותר, מה בקשה יותר קשה? יותר מזה. הרי אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא, הבטיח לו הבטחות. בברכה, והגדלה שמך, ויהיה ברכה וכולי. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא, כשהוא אמר לו לעזוב את המקום, את בית אבותיו, הוא הבטיח לו ערים, ערים וגבעות. נו, אז זה מקטין את הניסיון. כי יש לו למה לחכות, לצפות, לאיזה שכר מיידי כזה. ובכל זאת, יש ספק, אם עקדת יצחק יותר חשוב, או זה יותר חשוב. צריך להבין את זה, גם את זה, מזכיר את זה, התולדות יצחק. הספק השמיני שחכמינו זל אמרו, עשרה ניסיונות יצחק אברהם אבינו, ואחד מהם הולך לך. וזה אינו ניסיון, אחר שנתן לו ברכות שאין כמותם בעולם. זה ניסיון. אומרים לו, תלך מפה, תקבל עכשיו כהנה וכהנה. אנחנו יכולים לפתור את השאלות הללו בשאלה נוספת. מה זה לך לך? הלשון לך לך. אז רש"י אומר במקום, מה זה לך לך? לך לך, לך, לענתך, לטובתך. ככה אומר רש"י. בא הרמב"ן ואומר, אין צורך. ככה כותב הרמב״ן במילים הללו, ואין צורך, דיינו מה אין צורך? אין צורך להסביר את המילה לך, לך לך, מה זה לך? ולמה? אומר הרמב״ן, כי משפט הלשון כן הוא. ככה מדברים עברית, זה חלק מהשפה, לך לך. והוא מביא ראיה, שהרי כתוב בשיר השירים בפרק ב' פסוק י' א', הגשם חלף, הלך לו, הלך לו, לך לך, הלך לו, אותו דבר. זה שגרת הלשון. והוא מביא ראיה מפסוק בירמיהו, בפרק ה' פסוק ה', אלך לי אל הגדולים, אלך לי. בסדר? אז הרמב"ן אומר מיותר להתאמץ, להסביר, לך לך, לטובתך, להנאתך. בזוהר הוא מפרש את הפסוק הזה בצורה אחרת. אומר הזוהר, לך לך, להתקנה דרגה דילך. הלך, לך לך, הכוונה היא לך, להשלים ולתיקון הדרגה שלך. זה הכוונה, לך לך. מהי הדרגה של אברהם אבינו? חסד. הרמב"ן בתחילת ספר שמות, אומר הרמב"ן בפרק ג' פסוק ה', ותם אזכירו אלוקי עם כל אחד, ולא אמר אלוקי אברהם יצחק ויעקב, כתוב אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, שהקדוש ברוך הוא מזכיר את שמו על כל אחד ואחד מהאבות. אומר הרמב"ן, ועוד אבאר זאת בפרשה. איפה הוא מבאר את זה? בפסוק ט"ו, שם כתוב, זה שמי לעולם וזה זכי לדור דור. אומר הרמב"ן, יחזור אל אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, ועל דרך האמת זה שמי לעולם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, וזה זכי לדור דור ואלוקי יעקב. אומרים, הוא מביא פה הרב שבל מהמפרשים, מהאור הלבוש וכולי, שהכוונה של הרמב"ן להגיד
שכל אחד ואחד מהאבות היה לו מידתו שלו. אברהם עבד על מידת החסד. יצחק הוסיף מידת הגבורה, פחד יצחק, ויעקב, איש תם יושב העלים, תיתן אמת ליעקב. אז המידה של אברהם אבינו הייתה חסד. כשהקדוש ברוך הוא ניסה אותו בניסיון הזה, לך לך, או בניסיון בכלל, או בניסיונות בכלל, הכוונה היא להתקנה דרגה דילך, להשלים את עצמך במידת החסד, שתהיה יותר שלם במידת החסד. זה מה שכתוב כאן. וזה הפירוש, לפי הזוהר, למילה לך לך. אחרי שאנחנו יודעים את זה, אז יוצא דבר עצום. שבעצם הניסיונות שאברהם נתנסה, זה כדי להתעלות ולהשתלם במידת החסד. אם כך נתחיל. אור כסדים, שנמרוד משליך את אברהם אבינו לתוך כבשן האש, ואברהם אבינו מוסר את עצמו על קידוש השם. באותו מעמד, אברהם אבינו היה רווק. עם אבא שלו יש לו בעיות, הוא זה שגורם שייכנס לתוך כבשן האש. הוא היה אדם בודד. כיוון שהוא היה אדם בודד, אז נכון שהניסיון של כבשן האש הוא ניסיון עצום ביחס לאברהם אבינו עצמו, שהוא היה מוכן למסור את נפשו על קידוש השם. אבל הניסיון הזה נגע למישהו? מישהו היה מעורב בזה? מישהו לקח ללב? מישהו... ארן? נו, הוא בעצמו אמר, אם אברהם אבינו נוצח, אני משלו, ואם לא, אז אני הולך לנמרוד, כן? אז בוא, שיהיה בפרופורציה, כן? אז אברהם אבינו היה בעצם שייך לעצמו בלבד. אז נכון שכבשן האש זה כבשן עצום, זה ניסיון עצום, אבל זה לא שייך למידת החסד. זה לא שייך להשתלום בדרגה דינך, זה לא שייך להתקון את דרגה דילך. זה ניסיון עצום מצד אברהם אבינו, מצד עצמו, אבל לא זה המדד בניסיונות הללו, לפי הזוהר. כי מה הנושא בניסיונות הללו? להשלים את עצמו במידת החסד. עקדת יצחק, בזה יש שלימות של מידת החסד. למה? כי הקדוש ברוך אומר לאברהם אבינו, תעלה את יצחק לעולה, אז יש הניסיון מצד אברהם אבינו עצמו, אבל לא על זה אנחנו מדברים בניסיונות הללו. אנחנו מדברים מצד מידת החסד. איך הוא מתייחס לניסיון הזה ביחס לשרה? זאת השאלה. ואנחנו יודעים שהוא לא סיפר לשרה. ובסוף שרה כשהיא שמעה פרחה נשמתה. זאת אומרת שעקדת יצחק זה ניסיון לאברהם אבינו מצד עצמו, איך הוא עם הסיפור הזה, אבל זה לא שייך לניסיון עצמו, כי הניסיונות הללו לפי הזוהר עניינם ביחס לסובב. ביחס לסובב. שרה אימנו, זה בא על חשבון שרה אימנו. נולד, אחרי בלותי הייתה לי עדנה, עכשיו היא צריכה למסור אותו על קידוש השם, עכשיו היא צריכה למסור אותו בדבר השם. אז עכשיו אתה אברהם אבינו, נניח אתה מוכן להעלות את יצחק לעולה, אבל מה קורה עם שרה? זה נשתלו מדרגה דילך, במידת החסד, לכן הוא לא מספר לשרה. מה זה לך לך? לך לך זה גם ניסיון במידת החסד. אברהם אבינו לא היה יחיד. אברהם אבינו הרים כבודה שלמה של אנשים. אז נניח שאתה אברהם אבינו עומד במעלה של לשמוע בכל השם, לך לך מארצך, וזה כמו שאומר הרבינו בחיי, זה ניסיון קשה מאוד לעזוב את בית אביו לארץ לא נודע, לא נודע, אבל איך אתה מתייחס לאנשים? זאת השאלה.
זאת אומרת, עכשיו אנחנו מבינים למה הוא כזדים, אף על פי שזה הניסיון הראשון, אבל הוא לא מופיע במפורש בתורה. כי נכון שהוא ניסיון ביחס לאברהם אבינו מצד עצמו, אבל הוא לא שייך למהלך של הניסיונות הללו להשלומי ולהתקן הדר גדילך במידת החסד. כי זה לא נוגע לאנשים אחרים, זה נוגע לאברהם אבינו בעצמו. לכן זה לא כתוב בתורה, לכן זה לא מופיע. אף על פי שזה היה הניסיון הראשון. ולכן אף על פי שאנחנו לומדים מכאן את מעלתו של אברהם אבינו, וכמו שאמרנו זה הכרטיס הביקור שלו, אבל לכתוב את זה בפורש זה לא ייכתב, למה? כי זה לא שייך למהות שלי, השתלו מדר גדילך. לעומת זאת לך לך ועקדת יצחק, זה כן מופיע. בפורש, למה? כי זה שייך למהות של הניסיונות שהם כדי שאברהם אבינו ישלים את עצמו במידת החסד. עכשיו בואו נחשוב אנחנו. איפה יש יותר מידת החסד להתייחס לסובב? בעקדת יצחק, שהוא אמור לעקוד את יצחק, או בלך לך, שעוברים דירה. נכון, לא יודעים לאן, אבל עוברים דירה. איפה יש יותר התייחסות לזולת, לשני, לשרה, לבני הבית, איפה? מה אנחנו היינו אומרים? שהניסיון הגדול איפה נמצא? בעקדת יצחק. למה? לספר דבר כזה לשרה אמנו, זה ניסיון אמיתי. איך אתה עושה דבר כזה? איך אתה הולך לקחת את יצחק, עליו לעולה, ואיך אתה מתייחס לזה לשרה? ובאמת לכן אברהם אבינו לא סיפר. לעומת זאת, לך זה מעבר דירה. אומר המדרש, לא. זה לא בטוח. זה לא ברור. למה? שכיוון שכל הניסיונות הללו הם ביחס למידת החסד, להתקון את דר גדילך, להשתלום את דר גדילך, שהיא מידת החסד, אז אני הייתי אומר שדווקא לך לך יכול להיות שיש לו צד שמצד מידת החסד הוא יותר גדול מעקדת יצחק. ולמה? כי עקדת יצחק דווקא בגלל היותו כל כך מהותי, חזק, נורא והיום, דווקא שם האדם יודע שהוא צריך להתייחס לזולת. נכון? בדברים כאלה בומבסטיים, לקחת את הבן שחיכו לו והוא בא בנס בסוף, עכשיו לעלות אותו לעולה, שם פשוט שצריך להתייחס, מה שרה תגיד. אבל בדברים הקטנים, אתם יודעים, עוברים דירה פה, חוזרים דירה, אולי בדברים האלה לא שמים לב לזולת. דווקא בדברים הקטנים הללו, שזה נראה לנו כאילו שגרתי, פשוט לא נורא, עוברים דירה. עוזבים את הבית, את הארץ, את המשפחה, את הסביבה, והולכים אל הלא נודע. לא נורא, תשמעו, מקסימום חוזרים. זה לא משהו בומבסטי, משהו אילאי. אז שם דווקא אדם פחות מתייחס לזולת. אז דווקא שם הניסיון הגדול של מידת החסד. ולכן המדרש באמת בספק. באיזה עניין יש יותר עניין של מידת החסד? בסוף המדרש אומר, עקדת יצחק יש לו מעלה מצד הר המוריה. משמע מכאן שזה לא ברור שעקדת יצחק הוא הניסיון היותר חביב ויותר גדול מאשר לך לך מצד אברהם אבינו בעצמו, ודאי שעקדת יצחק יותר חזק, ודאי יותר קשה עקדת יצחק מאשר לקום ולעזוב בית, אבל מצד מידת החסד דווקא לך לך יש לו צד שהוא יותר גדול מעקדת יצחק. ולמה? בגלל שהוא נראה כזה שגרתי, פשוט. רק עוברים דירה, עוזבים את המקום. אז אין התייחסות לזולת, אין התייחסות לבני המשפחה, כי זה לא נורא. בעקדת יצחק, אברהם אבינו שומע איזה, מיד כבר עולה לו בראש, מה הוא יעשה עם שרה?
ולכן הוא לא סיפר לה, והראיה שפרחה נשמתה. אבל דווקא בדברים הקטנים צריך תמיד לשים לב, וזה גם, זה גם לימוד גדול בשבילנו בחיים. לימוד גדול בשבילנו בחיים. כשאנחנו מחפשים מעשה חסד, אנחנו הרבה פעמים מחפשים דווקא מעשה חסד גדולים מאוד, כן? משהו, איזה מבצע ענקי של חסד. אבל רבותיי, החסד נמצא לידינו כל יום. דברים פשוטים, כשרואים את החסד הזה, זה הניסיון הגדול. נעבור עכשיו באותו עניין, מעניין לעניין, נעבור לעקידה. הקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו על עקידת יצחק. מה היה בסוף? ויקרא אליו מלאך מן השמיים, מלאך השם מן השמיים, בפרק כ"ב פסוק י"א, ויאמר אברהם אברהם ויאמר הנני, ויאמר אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. וכמו שאמרנו, צריך ללמוד בעיון פסוקים, כל דבר צריך ללמוד בעיון. מה זה נקרא ללמוד בעיון? לדעת, לשאול את השאלות הנכונות, לשים דגש על, על הדברים שצריכים לברר אותם. כשאני רואה פסוק כזה, מיד דבר ראשון אני שואל את עצמי שאלה. הקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו על, על העקדה, ואת מי, ומי מבטל את העקדה? מלאך השם מן השמיים. אם הקדוש ברוך הוא מצווה, הקדוש ברוך הוא גם צריך לבטל. אז למה זה ככה הולך? שאלה שנייה, כן? כתוב שאצל, רק אצל משה רבנו השם דיבר על הפנים הפנים. נכון, יש פה גם עניין נוסף בזה. עניין, שאלה שנייה, מה זה המלאך אומר לו? כי אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. עכשיו אני יודע שאתה ירא אלוקים. מה, אור כזדים? מאור כזדים, הקדוש ברוך הוא לא יכול לדעת שהוא ירא אלוקים? למסור את עצמו על קידוש השם, ולך לך כמו שדיברנו, זה מילתא זוטרא תהי, כן? יותר מזה, באיוב אומרים תמים וזה, ואחר כך הוא אפילו מקלט, אחר כך הוא פה. רק אחרי הניסיון אנחנו אומרים שאברהם... נכון, נכון, נכון. אז מה זה הדבר הזה? כי אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. אתה רק עכשיו? ושאר הניסיונות זה כלום? שאלה נוספת. אומר רש"י, שהמלאך אומר אל תשלח ידך אל הנער, אל תשלח לשחוט. מה אומר רש"י? ממשיך הלאה, אומר לו ככה. אמר לו, אברהם אבינו אמר למלאך, אתה אומר לי לא לשחוט, אם כן, לחינם באתי לכאן. תגידי. זה בסדר? זה סביר? אני חושב שאדם נורמלי, במקום אברהם אבינו, עם כל הרצון לקיים את דבר השם, כל זמן שהשם אמר לו, תעלה ולעולה, אבל ברגע שהמלאך בא ומודיע לו בטל ומבוטל, מה אברהמנו היה צריך לעשות? לקחת את הפקלח ולברוח משם. נכון? זה דבר ראשון. ברוך השם, התבטלה הגזרה. לא ככה. מה עושה אברהם אבינו? אברהם אבינו אומר לו, אם כן לחינם באתי כאן, סליחה, שילמתי מונית, את פה מה? סתם, סתם הטרחת אותי לבוא לפה. ואז מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, אעשה לו חבילה. אברהם אבינו אומר למלאך, תשמע, עשיתי דרך כזאת, באמת, לפחות תן לי לעשות בו חבלה. עשה משהו, ככה לא כלום, אעשה בו חבלה והוציא ממנו קצת דם. נורא והיום, לא? נפלא. מה אמר לו המלאך? אמר לו המלאך, אל תעש לו מאומה. אל תעש
בו מום. אל תיגע בו. איזה מין מסע ומתן זה? צריך להבין את זה. מה זה הדבר הזה? שמעתם את השאלות? מה שמעניין פה, שבפסוק כתוב, כי אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. אברהם אבינו נקרא פה, מקבל את התואר של ירא אלוקים. בישעיהו, בפרק מ"א, פסוק ח', כתוב כך, ואתה ישראל עבדי, יעקב אשר בחרתיך. זרע אברהם הוא אבי. והתואר הזה של אברהם הוא אבי מופיע בגמרות, בהרבה מקומות. אברהם הוא אבי. פה כתוב שאברהם אבינו היה ירא. ירא השם. יראת השם. פה כתוב שהוא היה אוהב השם. זה התואר של אברהם אבינו. אז איך זה מסתדר ביחד? אהבה ויראה פה. מה הולך פה? הפה ליועץ, הגאון הצדיק רב לזר פאפו, היה, שמעתם על הפה ליועץ, כן? רב לזר פאפו, זה, הוא היה מסיליסטרה, זה בבולגריה, זה היה בזמן האוטונומיה, האימפריה האוטומנית. היו שם גדולי עולם, פלא יועץ. הפלא יועץ כותב בפרק אהבה לקדוש ברוך הוא, הוא כותב ככה. ועל אחת כמה וכמה שיש לאהוב את הבורא יתברך שהוא השלם האמיתי בכל מיני שלמות בתכלית השלמות. זאת אומרת, המטרה לאהוב את השם. ואהבת את השם אלוקיך. אבל אהבה זו לא ייתכן אלא בדומים. האהבה שייך רק בשווה, בשווים, בדומים. שחפץ בטוב והולך בדרך טובים, ולכן כל מה שירבה האדם לעסוק בתורה ולקיים מצוותיו, כאשר הוא יתברך מקיימם, לפי שפיקודי השם ישרים וילך בדרכיו יתברך, כך תתרבה אהבתו אליו על שלמותו. מה אומר הפלא יועץ? אומר הפלא יועץ היגיון? האהבה שייך רק בשווים ובדומים. כי אם יש הפרש של מדרגות שבין שני בני אדם שהם לא שווים ודומים, אז פה כבר יש עניין של יראה. כי אם יש אחד פחות ואחד יותר, אז כבר שייך פה יראה. האהבה זה רק שניהם בשווה. אומר הפלא יועץ, שהאדם יגיע למדרגה של אהבה, זה על ידי לימוד תורה וקיום מצוות, כי אז הוא מדמה לבורא. ככל שהוא יותר בדומה לבורא, במובן הרעיוני, כן, והמעשי, אבל כמובן שאדם לא יכול להיות בורא, כן, אבל המעלה שלו, המעלה של קיום תורה ומצוות, בזה הוא מדמה לבורא שגם הבורא מקיים תורה ומצוות, כמו שכתוב בגמרא בברכות, כן? איך בעצם מפרשים את הפסוק ואהבת את השם אלוהיך? כן, זה בדיוק מה שאומר הפלא יועץ. לאהוב את השם אתה לא יכול סתם, אתה צריך להכשיר את עצמך כדי לאהוב את השם. ההכשר, ההכשרה לאהבת השם, ככל שאתה יותר לומד תורה ומקיים מצוות, שאז אתה מתקרב למהות של בדומה, של בשווים.
כי אם זה לא שווה, אז זה יירה. ולאו דווקא יירת העונש, אלא יירת הרוממות. שזה אחרי אהבה. כי יש יירת העונש, יש אהבה ויש יירת הרוממות. אברהם אבינו השיג את כל התורה כולה ונעשה בדומה בשווה לקדוש ברוך הוא, לא במובן חס ושלום שאברהם אבינו הוא הקדוש ברוך הוא, חס ושלום, חס ושלום, אין דבר כזה ביהדות, אין דבר כזה. הכוונה היא שהאדם בשר ודם בנוי מגוף הנשמה, ככל שהוא יותר מדגיש ומחזק את הצד הרוחני שלו, ככל שהוא יותר מדגיש את החלק אלוקה ממעל, אז הוא נעשה יותר בשובו ובדוימה לקדוש ברוך הוא, ולכן הוא מגיע למדרגות של אהבה. הקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו ומצווה עליו עקדת יצחק ועליהו לעולה. לשחוט את יצחק, ככה הבין אברהם אבינו, זה נגד התורה. לעבור הלא תרצח. אברהם אבינו משיג מעצמו, הקדוש ברוך הוא מלמד אותו את כל התורה כולה במעלות רוחניות עילאיות, להתקרב ולהשתווה למעלה רוחנית ככל שיותר לבורא יתברך. ופינו הקדוש ברוך הוא בא ושובר את הכלים. אומר לה, אני מצווה אותך לעבור הלא תרצה. זה חייב לבוא רק על ידי הבורא יתברך. אין שום אישות בעולם שיכול לצוות על אי קיום תורה ומצוות. זה חייב לבוא מהבורא יתברך. ופה באה היראה. כי הקדוש ברוך הוא הרי מבקש ממנו להתנהג באיזה צורה? בדוימה? בשווה? בדיוק הפוך, הוא אומר לו. אומר לו, אני רוצה שאתה תתנהג שלא בשווה. שלא בדומה. נכון, על ידי ציווי של הקדוש ברוך הוא. אבל מה התוכן של הבקשה? אי שוויון. לא בדרך התורה. לאברהם אבינו, וזה הניסיון הגדול. ופה באה היראה. לכן אומר לו המלאך, כי אתה ידעתי, כי ירא אלוקים אתה. עכשיו ידעתי שאתה לא רק בשווה באהבה, אלא יש לך גם יראת הרוממות מצד היראה, כי זה בא שלא בדומה. זה בא מהלא בדומה. ממילא, אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר לו לעבור הלא תרצח, בא המלאך ומחזיר אותו למה? לאהבה, לבדוימה, לקיים תורה. המלאך מחזיר אותו. אבל מה אברהם אבינו, הייתה לו שאלה? היה לו ספק? הרי מי ציווה אותו? הקדוש ברוך הוא. וכי מלאך יכול לבוא ולהגיד דברים אחרים אשר הבורא? לכן אברהם אבינו רצה לנסות את המלאך. אז מה אברהם אבינו אמר לו? אני רוצה לעשות לו משהו. אני רוצה להוציא לו דם. זה הלשון שלו. אמר לו, אם כן לחינם באתי לכאן. באמת אברהם אבינו רצה להוציא דם ליצחק? לא. הוא רצה להעמיד את המלאך בניסיון. לראות אם המלאך בכל זאת אגיד לו לעבור על הוצאת דם, על עשיית מום, שזה גדר, בחינה של
נגד התורה, לא צא אדם, לא תרצח וכולי. אעשה בו חבלה והוציא ממנו מאדם. מה אמר לו, מה אומר לו המלאך? אל תעש לו מאומה. ברגע זה הבין אברהם אבינו שהמלאך הזה הוא מלאך השם, כמו שכתוב בפסוק. כי הפסוק הרי נפלא פה, ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים. וכי יש מלאך שהוא לא מלאך השם? כן? יש עדים? יש, יש. זה מלאך השם. אבל איך אברהם אבינו יודע שזה מלאך השם? כי הוא מזהיר אותו למידה שלה בשווה, לקיום תורה ומצוות. ולכן אצל אברהם אבינו יש שתי בחינות. יש בחינה כי אתה ידעתי כראה אלוקים אתה, אחרי ששמעת בכל השם לעבור על הדיבר שלא תרצח, כי השם הוא זה המצווה אותך, אבל אתה בעצם נהפך פה למצב שלא בדוימה, שלא בשורת, וזה מקלקל את האהבה. אבל אחרי שהמלאך השם היה ומחזיר אותו לקיום התורה בשלמותה ומחזיר אותו לדרגה של בדומה ובשווה, אז אברהם אבינו ידע שזה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רצה. ולכן המלאך אמר לו, עכשיו אתה יכול לחזור לבשווה, לבדוימה, כי אתה ידעתי כראה אלוקים אתה. אתה עכשיו הוכחת לי שלא רק אתה הוא אבי, אלא אתה גם ירא אלוקים. כי שמה, כשהקדוש ברוך הוא מצווה אותו לעבור כביכול על לא תרצח, שמה הוא מוכיח גם את מידת היראה, לא רק את מידת האהבה. כאשר במידת היראה, אתם צריכים לדעת, ואני חוזר על זה, ישנם שתי דרגות. יש מידת היראה, מידת היראה מהעונש, מעל זה מידת אהבה, ומעל זה מידת הרוממות. וזה היסוד של עקדת יצחק. וזה גם התפקיד שלנו בעולם הזה. גם בלי עקדת יצחק. התפקיד שלנו לשוף לבדוימה, לבשווה. לא תמיד זה קל. יש הרבה פעמים שיש לנו מלאך, לא מלאך השם, אלא צד לא טוב שאומר לנו דברים לא במקום, וזאת המלחמה שלנו בעולם הזה. ולפעמים, והרבה פעמים, זה באמת לא קל. זה מלחמת היצר ממש. וככל שאנחנו נלמד יותר תורה, ככל שיותר נקיים מצוות, ונגיע לבדרגה של בשווה, בשווה ובדומה, ככל שיהיה לנו יותר סיכוי להגיע למדרגה של יראת הרוממות, שזה המדרגה העילאית מעל מידת האהבה. שבת שלום ומבורך. בשורות טובות.